מיד לאחר חטא העגל, כשמשה רבנו שומע את זה, אז בהיכל משה מתפלל ואומר לקדוש ברוך הוא, אני לא מוכן לכלום ושום הצעה, שאתה תהיה גוי גדול, יובד משה ואלף כמוהו, אני מתחבר לעם ישראל. אבל כשהוא יורד למטה ורואה את זה, אז פתאום הכל אחרת, והוא שובר את הלוחות, ואחרי זה ויעמוד משה בשער המחנה, ויאמר מי להשם אליי, ויאספו אליו כל בני לוי, ויאמר להם, כה אמר השם אלוקי ישראל, שימו איש חרבו על יריחו עברו, ושובו משער לשער במחנה, והרגו איש את אחיו ואיש את רעהו ואיש את קרובו. אומר משה רבנו, מלחמת אחים, ואומר את זה בשם הקדוש ברוך הוא, כה אמר השם אלוקי ישראל. שואלים כל הראשונים, איפה בדיוק השם אמר לו את זה? איפה הקדוש ברוך הוא יתיר לו לעשות דין בלי משפט, בלי עדים, בלי התראה, ולהרוג במיטה שלא כתובה בתורה, בחרב, ובלי הבחנה, ולא להבחין בין אחד שנגרע, אולי טעה, מה זה הדבר הזה? מלחמת אחים, מי יתיר לו? להכניס את המשרה לסכנה, להכניס את עמו, להכניס את אנשים שאולי הם חפים מפשע, והוא אומר את זה בשם הקדוש ברוך הוא. אז אומר רש"י, כתוב, זובח לאלוהים יוחרם. יש דין, שזה מה שקורה, יש כוח בבית דין להרוג על עבודה זרה, ובאמת עברו ושוב ושובו, מה שכתוב, שתסתובבו ושובו משאר לשאר במחנה, הכוונה מבית דין לבית דין. ואם בית, ובאמת תדון כל דבר כדין מה שמגיע לו, ולא הפקרות כזאת, אבל תהיו חזקים, אל תפחדו, כנסו לסכנה, אבל תעמידו דיינים, תעשו הכל כמו שצריך. כמובן חבר ליבוביץ' אומרת שזה מאוד קשה, כי זה לא נשמע מהפסוקים. ואם יביאה הפירושים, שמשה מרגיש שכך רצונו של מקום. כשאתה קורא את זה פעם ראשונה, זה נשמע ממש קשה. מה זה משה רבנו מרגיש? ולכן הוא יכול להמציא, וזה פלא להגיד, להגיד שבגלל שהוא מרגיש, הוא יכול לשקר חלילה, ולהגיד שכך אמר הקדוש ברוך הוא, כשהוא לא אמר, בגלל שאתה מרגיש שזה מה שצריך לעשות. אז נחמה מיד דוחה את זה, אבל מוצאים את זה בחז"ל. השפת אמת אומר, שזוהי מצווה שייכת אל עם ישראל משכל עצמם, וכן רצון השם יתברך שעשו אותה בלי ציווי, וזהו כה, מבחינת תורה שבעל פה, והוא הגיע לזה מעצמו. הרמב"ן לא מקבל את הדבר הזה, הוא אומר, כה אמר השם אלוקי ישראל, אז מה אם לא כתוב איפה הוא אמר? בטוח שהוא אמר, נאמנים עלינו דברי משה רבנו, כה אמר השם אלוקי ישראל, סימן שהוא אמר, לא צריך שאנחנו נדע בדיוק איפה. הוא מביא עוד מקורות, שבלי שכתוב וידבר השם על משה לאמור, אם אחרי זה משה רבנו אומר, כה אמר השם אלוקי ישראל, סימן שהקדוש ברוך הוא באמת דיבר איתו את הדבר הזה, שזה הוראת שעה. לא כמו רש"י, שהיה פה עברו ושובו משער לשער, שהיה פה באמת דין תורה, התראה, עדים, הכל ודאי שלא, אבל הוראת שעה, אבל לא מעצמו. אבל התנא דבריהו אומר דברים תמוהים וקשים, אבל הוא אומר את זה בצורה שהוא מנסה לשכנע אותך, שככה זה, הוא אומר, מעיד אני עליי את השמיים ואת הארץ, שלא אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה כך, לעמוד בשער המחנה ולומר מן השם אליי, ולומר כה אמר השם אלוקי ישראל, לא היה כזה דבר, אלא שהיה משה צדיק דן כל וחומר בעצמו, אמר, אם אני אומר לישראל הרגו איש את אחיו ואיש את רעהו ואיש את קרובו, יהיו ישראל אומרים, לא כך נמתנו, סנהדרין, שהורג נפש אחת בשבוע, היא נקראת מחבלת, חבלנית, מפני מה אתה הורג 3,000 ביום אחד? לפיכך, כביכול, מה כביכול? שיקר, תלה, בכבוד של המעלה, שנאמר כה אמר השם, מה כתוב אחרי זה? ויעשו בני לוי, כדבר משה, זה משה, זה לא הקדוש ברוך הוא. זה כמובן תמוע,
כי מה קל וחומר שהוא דן, ואיך התיר משה רבנו להתנבות, נגיד מלא הוא אמר משהו שלא אמיתי, כי איפה הקדוש ברוך הוא אמר את זה, אז זה נפסק בהלכה, שולחן ערוך במגן אברהם פוסק את זה, שמותר לאדם לשקר ולהגיד בשם אדם גדול, אני רק מחפש איפה מגן אברהם, מגן אברהם מביא שאדם יכול לתלות באדם גדול ולהגיד שכך אמר בשם רב אברהם שפירא, למרות שרב אברהם שפירא לא אמר את זה, אבל אם אני רוצה שתשמעו, אתם לא תשמעו מה אני אגיד, אז אני אגיד רב אברהם שפירא אמר שכל מי שלא קם בבוקר מוקדם, מספיק מוקדם, שלא ילך לישמח ויתפלל בחדר, הוא לא אמר את זה, אבל אני אומר את זה ואני לא רוצה שאגיד, אז אני מותר לי לשקר, איך אפשר להבין את הדבר הזה, נפסק. אז כמובן, אם אדם גדול מרגיש שזה האמת, ואת האמת הזאת הוא חייב להעביר הלאה, וכל אחד ישפוט, שאם הוא רואה מישהו קטן שאומר בשם רבי אברהם כל מיני דברים, אז יבין שזה לא חייב לקבל. אבל אם הוא מבין שמישהו אומר את זה, אומר משהו, ובשם רבי אברהם, ואפילו אם הוא טועה וחושב שרבי אברהם אמר את זה, מותר. והמקור, ותקדים לדבר הזה, אנחנו מוצאים פה, ממשה רבנו, משה רבנו אומר את זה בשם נבואה, ונבואה, איך אפשר לנבות מה שלא נאמר, אז אומרים האחרונים, שהוא עשה כן משום הצלת כלל ישראל, והקל וחומר, היה כך, מה פיקוח נפש היחיד דוחה כל העבירות שבתורה, כל שכן הצלת כלל ישראל, אם אין כלל ישראל, אין תורה, אין, לא מתחיל, אומר משה רבנו, אתה אומר, אסחה לגוי גדול, לא רוצה כלום, יובד משה ואלף כמו, אין כלום, אני לא מחויב לכלום. כה אמר השם אלוקי ישראל, למה? מכיוון שאני מבין בשכנוע פנימי שאני חייב להציל את עם ישראל, ולא משנה אין שום דבר שיעכב אותי, כי אין כלום. בלי עם ישראל הכל חוזר לתור ובו. אז ברור, הכל מותר. ומה? במקום פיקוח נפש מותר כל העבירות שבתורה? אז מקום פיקוח נפש של כלל ישראל, הכל מותר. הוא צריך לזה, כי חשש שלא ישמעו לו. והוא אומר אותו יסוד שמשה שיבר את הלוחות, גם שם הוא עובר עליו דלא תעשון, לא תעשון כן לשם אלוקיכם, אסור למחוק שם שמיים, מי יתן לך לקחת ספר תורה, אתה רוצה להיות מחנך, שכולם יזכרו אותך, אז אתה פותח את הארון, לוקח ספר תורה, זורק על הרצפה, להראות לכולם שאתה מתעצבן, שכולם לא חזרו מיד אחרי פורים. מי יתיר לך לעשות את הדבר הזה? משה רבנו יתירו לו, למה? כי הצלת כלל ישראל. גם אהרון עבר על איסור עשיית העגל משום הצלת כלל ישראל. אז זה יסוד פשוט, למדנו את כל האפשרויות בראשונים האחרונים, מה היסוד הזה שכה אמר השם אלוקי ישראל, או שהכל היה כדת וכדין, זובח לאלוהים יוחרם, הכל לפי בטים, או לפי הרמב"ן שבאמת היה אמירה אלוקית, אנחנו לא יודעים איפה, אבל ודאי שהיה, או שמעט עצמו אמר כן, והרגיש שזה רצון השם, וזה בחינת תורה שבעל פה, וזה בחינת כה, שהוא הרגיש את הדברים מעצמו, שהשפת אמת אומר שזה יסוד, שהוא, תורתו דילי, והוא עצמו תורה, ואם הוא מבין שזה רצון השם, אז הוא יכול להגיד שכה אמר, או התנת באליהו, שהיה פה קל וחומר, שאם אין כלל ישראל, אין כלום, אז ברור שמותר לו, להגיד את הדבר הזה שהוא בעצם מציל את כלל ישראל. היסוד הזה שהתחלנו לדבר עכשיו, מי התיר למשה רבנו לשבר את הלוחות ולמה זה נקרא לעיני כל ישראל, הדבר האדיר שהוא עשה ועל זה הוא נזכר, והוא נזכר במה שגמר אומר בשבת ויבמות, ששלושה דברים עשה משה רבנו מדעתו והקדוש ברוך הוא הסכים על ידן, ושהוא פירש מן האישה, הוסיף יום אחד לדעתו, וגם שהוא שיבר את הלוחות, מניין שזה
שזה היה, מי יתיר לו? מאיפה הוא למד? שזה מה שצריך לעשות. אז יש הרבה דעות במפרשים, נעשה סקירה כללית על המפרשים, על שבירת הלוחות, כי יש בזה הרבה יסודות אמוניים, שלא כל כך מובן לנו, הסדר הדברים, הוא שכנע את הקדוש ברוך הוא, והוא נאבק עם הקדוש ברוך הוא, ידוע מה שחזל אמרו, שהלוחות היה אורכן ו' טפחים, ורוחבן ג', והיה משה תפיס בטפחיים, והיה מאבק כוחות, ומלחמת חבל, שהקדוש ברוך הוא בטפחיים, וטפחיים רווח באמצע, כיוון שעשו ישראל אותו מעשה, ביקש הקדוש ברוך הוא לחוטפן מידו של משה, נכון נתתי, אבל אני לא רוצה שתקבל, אתה לא תוריד את התורה הזאת לאנשים שעובדים את העגל. גברה ידו של משה, חטפן ממנו. משה רבינו היה יותר חזק כביכול, הוא שהכתוב משבחו בסוף אומר, לכל היד החזקה יש, למה שיש שלום על ידה, זה גברית עלי מיני, על יד שגבר כביכול עליי. מה שרב בלומנצוויג מסביר לעומק את את הרעיון שחזל שם, שחזל בעצם מבטאים שהתורה, שיש פער בין האפשרות שלנו להביא את התורה לעולם. זה הכוונה שהקדוש ברוך הוא כביכול מחזיק את התורה, ומשה רבנו מנסה להוריד את זה למטה. למה הוא רוצה להוריד את זה למטה? הוא יודע שבסוף הוא ישבור אותם, אז בשביל מה הוא מוריד? אבל כן, הוא יודע שכשהאדם יצטרך להתמודד עם דברים עוצמתיים, כשהרוח הגדולה תבוא ותצטרך להצטמצם, אז יהיו כל מיני התמודדויות ונפילות. אבל לדעת זה הוא מוריד את התורה, גם נכון זה יישבר, השברי לוחות מונחים בארון, אבל מה באמת היסוד של שבירת הלוחות? אז הרבה ראשונים אמרו, הספורנו, מה התחדש למשה רבנו? הוא ידע, הוא שמע, הקדוש ברוך הוא אמר לו שיש בו בלגן למטה, עובדים את העגל, וזה לא זעזע אותו, הוא אמר, אני איתם, אני מבין שהם טועים, וסלח נא לעוון העם הזה, וזה כל היו"ד גימל מידות, והוא הפעיל את, וכל תפילותינו הם מהתפילות האלה, כשהוא היה למעלה, כשהוא היה בידיעה ברורה, שעם ישראל עובד את העגל, ועל זה הוא מתפלל, ובכל זאת יורד למטה, משהו משתנה. אז כאן נחלקו כל המפרשים, הדברים מאוד מעניינים. אלשיך אומר שכשהוא ראה את השמחה, השמחה זה סוף הדבר, הוא חשב שהם עושים את זה, אבל יש להם תקנה, אבל כשהוא ראה את המחולות, הוא אומר, אדם שעובר את רצון השם, והוא מתעצב, אז יש לו תקווה, אם יש לו נקיפות מצפון, איך סיפרו על הרבנים מאירופה שבאו לבקר, רב קוק היה ביניהם, אבל לא בדיוק בסיפור הזה, אחד מהרבנים אמר, פעם ראשונה כשהסתובבנו בניו יורק וראינו יהודים, מחלים שבת, זה היה אלם, זה לא ראינו את זה באירופה. שבת שנייה, כבר אחרת, שבת שלישית כבר היה נורמלי. וכשאדם מתרגל ואין לו נקיפות מצפון, והוא שמח, אז אין לו אפשרות, עבדה תקוותו. כשהוא גדל מפי הגבורה, ולא הוא גדל אותם שמחים, אז הוא חשב שלא חרה פה. אבל כשהוא ראה שחווייתית הם שם, כשהוא ראה שהם שמחים בזה, אז ביחרה פה. הספורנו גם אומר, כי ראתייכי, אז תעלוזי. כשראה ששמחים התקצף ונואש, כשאז קשה אי אפשר לתקן את המעוות, ולכן הם לא ראויים לאותן לוחות. כלומר, שהיה שינוי. והוא בא למטה, ראה שהם שמחים, אז הוא אמר, לא מגיע להם את הדבר. בא לעקידה, דברים מאוד מפורסמים, הוא אומר שאם אינו דומה ראייה לשמיעה, ברית קרותה לעיניים, נכון הוא שמע מפי הגבורה, אבל כשהוא רואה את זה, אז הוא לא יכול להתאפק. לא יכול להתאפק, משה רבנו, איש האלוקים, לא שולט על מידותיו, מתעצבן. אז יש, ודיברנו על זה הרבה, שדחו את הפירוש הזה. אמרו, לא יכול להיות שמשה רבנו, משה רבנו הוא שיא השכל, הוא כולו שכל, הוא איש אלוקים,
הוא לא מתעצבן, הוא מבין, אם כשהוא למעלה, מה זה, כשהוא למעלה בבית מדרש, חברותה עם הקדוש ברוך הוא, אין לו בעיה להתפלל ולהגיד שיובד משה ואלף כמו, כשיורד ומתנגש עם המציאות, פתאום הוא חרה פה והוא עולה הפוז, קשה להבין, והרבה אמרו שכן, אני מאוד מבין את הפירוש הזה שכן, מה הכוונה שכן? שאדם, הזכרנו את זה המון פעמים, שאדם שלא יודע להתרגז, אדם שלא כועס על כלום, סימן שהוא לא בן אדם, סימן שהוא לא, משהו לא בסדר. דיברו על זה המון בזמן ההתנתקות, שאם ילד בונה בלגו, האח הגדול בונה משהו בלגו, ומגיע שלום אלישיב, ומוריד את כל הבניין. והאח הגדול ממש כועס, ובאים לאבא, ואבא מחייך ואומר, ילד טוב, אתה ילד טוב, אתה ילד טוב, בוא נבנה מחדש. מה בוא נבנה מחדש? אתה לא מתעצבן, אבא שלא מתעצבן, הוא אבא בעייתי. ואדם שמגיע למטה וזה לא קורה לו, כשורד עם ישראל כך, אם אין לו כעס, לא כעס לפנים, כעס אמיתי, ריגזו, לעולם ירגיז אדם, יצר טוב, יצר הרע, ריגזו ואל תלך את האור. כך אמרו בשם הגר"א, אם אני לא טועה, שלפעמים אדם צריך לדעת להתרגז, וזה יביא לזה שולי החטא, וזה גם יביא לרוח הקודש שהוא יגיד כה אמר השם אלוקי ישראל. ואחרים דרשו את זה, דחו את זה, כי אמרו לא יכול להיות שהוא לא שולט על עצמו, שהיה הרשב"ם אמר פירוש אחר, הוא אמר שבעצם מה שקרה שמשה רבינו מחזיק בלוחות והוא פתאום מרגיש חולשה עצומה כשהוא רואה את עם ישראל חוטא, אז כל הכוח הלך ואין לו כוח לכלום, והוא בעצם רוצה לזרוק, ובעצם לא חלילה רוצה לזרוק את הספר תורה, רק הספר תורה זה כבד, לא מצליח, מרגיש שהספר תורה הולך, ככה הרשב"ם אומר, ליפול עליו, על הרגליים, אז הוא קצת מזיז את זה, ואז הלוחות נפלו קדימה ונשברו. אומרת נחמה, באמת, ככה אתה יותר מדי פשוטו של מקרא, יותר מדי פשטן, להפוך את כל המעמד הגדול הזה ששבירת הלוחות והשברם ואתפוס בשני הלוחות והשליחם מעל שתי ידיי והשברם לעיניכם, זה משהו עם עוצמה, שיבר, פיאל, זה משהו עם כוח, זה לא שנחלש, הוא לא צריך להחזיק וטכנית הוא קצת הזיז את זה ונפל, שלא ייפול על הרגליים, היא דוחה את זה, אבל כשמעמיקים מבינים טוב את הרשב"ם שהוא אמר שני אופנים, א', שהלוחות פרחו האותיות, אם האותיות פורחות אז הם באמת כבר, אז זה לא נושא את עצמו, אבל זה באמת כבד ובאמת אין כוח, וזה הגבורה שרק שזה משהו רוחני אז יש לו כוח להחזיק, אבל פשוט, גם פשוטו שמקרא לפי הרשב"ן, כל האנרגיות, כל הכוחות שצריכים להחזיק את התורה במובן הרוחני, אז לא, אין לו, הוא נחלש, כשהוא רואה את עם ישראל שהוא לא איתו, וכשעם ישראל לא ברמה, אז משם הוא שואב את הכוחות, אם אין עם ישראל אז אין לו כוח, וזה גוף המעליותה וזה החוזק שלו, שכל החוזק שלו להחזיק בלוחות נובע מעם ישראל, ומשם הוא מתחיל את כל החוזק, וכך הם נשברים, וזה כאילו השברם לעיניכם, שיברתי את זה מכיוון שהכוח שלי להחזיק היה מכם. אבל כמובן יש פה את הדוחק במילים, והתפוס בשני הלוחות והשליחם מהשתי ידיי והשברם לעיניכם. יש מהלך רביעי שבמדרשים, שבעצם משה רבנו ממשיך את הסנגוריה על עם ישראל. יש את זה הרבה בחז"ל, שהוא בעצם אומר שהוא מנסה לעזור לעם ישראל, או שיש בחז"ל
לא מוצא את זה עכשיו, אבל יש במדרשים, שהוא רצה כביכול להיות איתם בעבירה. מה הכוונה? זה נשמע מוזר, אבל הכוונה של להגיד, אני גם חייב. אם הם שוברים, גם אני שובר, תעניש אותי גם, כלומר, אני ביחד איתם, במובן שאתה לא יכול להניש את כולנו, אנחנו צריכים להרים את השברי לוחות ביחד, ולא שייך שאני כאילו מנותק מהעם, משהו בסגנון הזה, חבל שאין לי את הלשון בפנים, וזה, כלומר, השבירת הלוחות זה המעשה עצום של מסירות נפש, המשך של מסירות נפש, שמכן נינה מספריך, אני לא רוצה להיות שם, אם הם לא, אז גם אני לא. אין לי תורה אם בלי עם ישראל. אני חייב להרים את התורה איתם. ונרד למטה, נרים את כל השברים. אבל המשך של הדבר הזה, מוטב יראה אותך כפנויה ולא קשת איש. אומר, הוא היה שליח להולכה. הקדוש ברוך הוא כביכול קידש את עם ישראל דרך התורה. אבל הקדוש ברוך הוא מינה את משה רבנו להיות שליח להולכה. אומר משה רבנו, אני לא ממלא את השליחות, כי אם אני אתן להם את ה... איזה באחרונים, כל מיני חשבונות, שאם הוא ייתן להם את התורה עכשיו, אז היא תהיה מקודשת רטרואקטיבי, ואז נמצא שיש את איש שזינתה, כי הוא מן זכה בתורה בתנאי. אבל הוא אמר, אני לא מוכן לקבל את התורה בשבילם, למה? כי אני רוצה שהם יהיו נידונים כפנויה שזינתה, ולא כאשת איש שזינתה, זה מה שהכתוב משבחו, לכל היד החזקה וכו', זו שבירת הלוחות, כי שבירת הלוחות בעצם הוא הגן על עם ישראל. בעקדה ובנציב, בזה אני גומר את הסקירה, אני רק תכף אגיד למה אנחנו הבאנו את כל הדעות האלה, יש גם בחז"ל להשלים את הדברים שבעצם כשהכתב בתוך הלוחות אז הכל נושא את עצמו, אבל כשפרח הכתב מהלוחות אז הם כבדים, מה שאמר הרשב"ם, זה מופיע פרקי רב אליעזר גם, אבל בנציב מובא שחלילה, לא כמו הרמב"ן שלא יכול משה רבנו להתאפק, הפוך, הוא היה בכעס, היה כעס לפנים, כאילו שהוא כועס, היה הכל מתוכנן, הוא לקח את הספרי תורה ושיבר אותם לעיניהם על מנת לזזה אותם, על מנת שהם יבינו, אבא לא כועס, כי הוא, אבל הוא כועס, הוא מראה כעס, כמו שכתוב במסילת ישרים, לא שהוא באמת התרגז, הוא הראה רוגז כאילו, כי זה מה שהוא היה חייב לעשות על מנת לחנך, אבל נסיים את הדיון הזה עם משך חוכמה המפורסם, שמשך חוכמה אומר, שלמה הוא שיבר את הספר תורה? כי הוא הבין שלתורה אין שום קדושה אם עם ישראל לא מכיר בקדושה, ועם ישראל לא שם, זה היסוד של פרשת כי תישא, שבירד משה, כלומר שמשה רבנו באמצע חברותה עם הקדוש ברוך הוא, הדברים מאוד מפורסמים, והקדוש ברוך הוא אומר לו, לך רד כי שיחת עמך. מה זה לך רד כי שיחת עמך? שאתה גם יורד מגדולתך. למה? כי שיחת עמך. כי מה אתה חושב שאתה יכול ללמוד תורה איתי, אומר הקדוש ברוך הוא, בחברותה? אין, אם שיחת עמך, אז גם איתך אני לא לומד. אין לך שום מציאות. אותו יסוד שאנחנו אומרים כל הזמן, זה פרשת כי תישא. מחי נינה זה מציאות, שאני אהיה מחוי, אין לי שום מציאות אם אני לא קשור לכלל ישראל. אם שיחת עמך, אז גם אתה יורד. אם שיחת עמך, אז אין קדושה בתורה. מה הכוונה? וזה מה שחז"ל אמרו שאותיות פורחות באוויר. הכוונה כך. דל השכל, כי צריך ידע להשיג מציאות, מחויב המציאות, כאשר ראו כי בושש משה, נפלו מאמונתם, ביקשו לעשות להם עגל. ועל זה צבח משה, תדמו כי אני עניין, איזה קדושה בלתי מצוות השם, בהדר כבודי עשיתם לכם, עגל חלילה, אני איש, אני בשר ודם, התורה לא תלויה בי, באופן לא באתי, התורה במציאות, בלי שום שינוי,
אל תדמו כי המקדש, המשכן, אינם עניינים קדושים בעצמם. אין מציאות של קדושה בעצם, אומר משה רבנו, אומר המשך רוחמן. חלילה, שם שוכן בתוך בניו. אם הם עברו בריתו, הוסר מהם כל הקדושה, והם רק ככלי חול. אם אין קדושת ישראל, אם עם ישראל מפר את הברית, אז... בית חין התחנת, מה שאמרו לטיטוס, שהמקום כבר הרוס, אתה חושב שאתה הרסת את המקדש? המקום כבר חסר, באו פריצים וחיללוה, בעצם לפני שבאו הפריצים, המקום מחולל מהקודש, למה? כי אם אין זכויות עם ישראל, אז אין מציאות של קודש. ויותר מזה הלוחות, מכתב אלוקים, הם לא קדושים בעצם, זה בשבילכם. כאשר זנתה קלה תחת חופתה, הם נחשבים לנבלי חרס, אין בהם קדושה, רק בשבילכם. סוף דבר, אין שום עניין קדוש בעולם, שיוחס לו עבודה וקנייה. מה, אתה תעבוד את הספר תורה? רק השם יתברך הוא קדוש. לא נבעתי לה בעבודה, וכל הקדושות הם מצד ציווי, שציווה לבנות משכן, להקריב קורבנות לשם יתברך, אבל אם אין קדושת ישראל, משה רבנו פחד, וזה מזה שהוא מביא, וזהו כאשר קרב על המחנה, וירא את העגל במחולות, הבינת אותו, ויחרף משה, וישלך מידיו את הלוחות, רצה לומר, אין שום קדושה ועניין אלוקי כלל, ואם הביא הלוחות, היו כמחליפים עגל בלוחות. משפט מאוד חזק, משה רבנו ראה את הלוחות בידו, הוא אמר, הם יפכו את הלוחות האלה להיות עגל החדש שלהם. הם צריכים משהו. קשה להם להבין קדושה בעצם, ולהבין קדושה ששייכת לכנסת ישראל. הם יצטרכו, אז יש להם עגל, אני שובר להם את העגל? יקחו את הלוחות, הלוחות אין להם שום קדושה בעצם. זה משך חוכמה מאוד יסודי ובסיסי בהבנת קדושה, שכל הקדושות כולן, קדושת משה רבנו, קדושת התורה, קדושת וגם קדושת ארץ ישראל, הכל נובע מקדושת עם ישראל עבודת השם, העבודה הנשמתית של כל אחד ואחד, ומתוך העבודה של כל אחד ואחד, אדם יכול לתפוס מה זה קדושה ולהתחבר לקודש דרך תשמישי קדושה, אבל תשמישי קדושה בעצם אין להם שום מציאות של קודש אם העם לא שם. הכל מתחיל עם הקבלת התורה של כל אחד ואחד והקבלת התורה האישית. ידוע שמשה רבנו זועק אחרי שאומר כה אמר השם אלוקי ישראל, הוא אומר מי לשם אליי. יש פה נציב, זה באמת הנציב של הישיבה לשבוע הזה, זה נציב שאני חושב שאפשר לזכור את זה הרבה. אמרנו כמה נציבים, אמרנו משך חוכמה ומה שאנחנו בוחרים, זה הנציב הזה, הוא אומר מי לשם אליי. הכוונה, זה לא פשוט לצוות מלחמת אחים. ובאמת הצו האלוקי הוא לא משהו מוחלט, זה לא פשוט. רק אם אתה לשם, אז אליי. ויש פה עומק בתוך עומק, וכדאי שנבין את זה, כלומר הוא אומר שני דברים. א', לא רוצה, אומר משה רבנו, שאתה סתם תצא באיזשהו מסע, חלילה מסע רצח, וכולם הורגים את כולם, ויש מחנאות במחנה. אין מחנאות, אין מחנה משה, יש מחנה לשם, ומי של השם, מי שעושה את זה, זה שם שמיים, בלי פוליטיקות ובלי, והכל בדבקות, והכל מתוך קודש, אז הציווי הזה זה ממנו, זה אליו, זה לא ציווי, זה לא תורה שבכתב רגיל, שזה לכולם, זה לא כה אמר השם אלוקי ישראל, זה אני מעצמי מבין, שמי של השם מבין שזה מה שהוא חייב לעשות לעם ישראל, זה עומק אחד. עומק שני, הנציב אומר, זה לא פשוט גם, לצאת למלחמה זה מסוכן, אני מפחד, לא רוצה עכשיו לצאת, יש שני צדדים, כזה וכזה יאכל החרב, אני אבוא והרוג, אז הוא יקום כנגדי והוא יותר חזק, זה מלחמה, אני מפחד, מי יתיר, למה שאני אכנס לסכנה? ואומר, וזה הנציב, נציב מעניין, אומר הנציב, נציב שנוגע
זה כל מה שאנחנו רוצים להגיד בשיחה הזאת. אומר הנציב, שאם אתה להשם, אם אתה מבין את המגמה, ואם אתה מחובר לקודש ולחלומות ולרצון השם באמת, אז אתה, זה לא מסוכן. שלוחי מצווה לא ינסקו, וזה סכנה כזאת שאתה תרצה להיכנס אליה, כמו שאדם כשהוא מאוד לחוץ, אז הוא נכנס לסכנות. כשאדם שהוא לחוץ, מסתכן לפרנסתו, ומסתכן להרבה דברים, אם זה שווה, אם הוא רואה אדם שיודע שיש מיליון דולר באיזשהו מקום, אז הוא מוכן לקחת כמה סיכונים סבירים, על מנת לקבל את הדבר הזה. כך, אדם שמבין, ולא רק זה, פה יהיה לו יותר הגנה, מילה שם אליי, מה זה מילה שם אליי? לא! זה וורט חדש, זה נציב מאוד מאוד חשוב ומפורסם. לא כמו שכולם מבינים, מילה שם אליי. מי שרוצה איתי במחנה, מי שבצד השם, אז שיבוא למחנה משה וכוחות. מי שבצד שלי יבוא אליי. לא, מי שיכול להעיד על עצמו, אני לא מחפש אנשים שיהיו במחנה שלי. מי שיכול להעיד על עצמו שעושה את זה לשם שמיים, אז יש לו הגנה. ואז הוא יצליח, ואז הציווי הזה מתאים אליו, הציווי הזה נאמר אליו. יש דיון, ושמרו בשם גדולי תורה חרדיים, שאנשים שיש להם כולל, שהם גרים בבני ברק ויש להם כולל באשדוד, שלא ייסו, כי זה מסוכן, שערו ללמוד בבני ברק. עכשיו זה הוראה שאנחנו חלילה, ופה מאוד חשוב לי, כי זה לא יצא ככה באינטרנט, אז מאוד חשוב לי להבהיר שאנחנו חונכנו, שוודאי קטנים, אבל גם גדולים בציבור שלנו, מאוד נזרים בגחלתן של תלמידי חכמים גדולים בציבור השני, זה התחיל מרב צבי יהודה שמאוד נזהר, גם מהאדמו"ר מסאטמר, למרות ש... ונזהר לדבר בכבודו, לדבר, וגם לקבל ב... הרב צבי יהודה, וגם אלו ואלו דברי אלוקים חיים, ושאנחנו לא, אנחנו מכירים שאנשים שכל כולם, כמו רב חיים קניבסקי, כמו רב אחרים, שכל כולם תורה, אז לא קם כל מי, איך שקרה זה רב אברום שפירא, רבלך, כל מי שקצת למד ותפס איזושהי ישיבה, קם ואומר את דעתו, אנחנו לא נכשלים בזה, וגם חשוב את סגנון הדיבור שלכם, מה שכן כתבנו, וזה אני חושב מאוד אמיתי, שגדולי התורה שלנו הנהיגו אותנו אחרת. לא שאנחנו חולקים על הרב קניבסקי אלו ואלו, ואנחנו כן יודעים לדבר בהרבה דרך אחרת ולא לפסוק הלכות ציבור, אבל כן לדעת, להסביר את מה שהורונו גדולי תורה. הרב אריאל כתב את זה בריחות בהרבה הזדמנויות, בהזדמנות הראשונה זה היה ברמת גן, כשהיו הפצצות של טילים ואיומים של טילים, אז הוא דיבר שם במיוחד על העניין העצום שיש, שתלמידי חכמים יישארו בעיר. הוא נימק את זה בהרבה נימוקים, והיסודות הראשוניים היו, גם חנן פורת מביא בה, מכוח הנציב הזה, שאדם שמקושר להשם, אדם שעובד לשם שמיים, אדם שמבין את הערך העצום, דווקא להיות בזמנים שזה מסוכן להיות באשדוד, להיות בבאר שבע, להיות באזורים, ש... הוא יכול לחזק, ודווקא אנשי תורה, שכל עניינם להראות את החוסן, וכל עניינם להראות שתורה מגנו מצלה, ולהפגין אמונה, ולהפגין חוזק, ואחדות, ונשיאה בעול, וכל המושגים שכל התורה כולה, ואהבה, וחסד, ולא להחליש את ה... ולהבין שהשם אלוקיך ומתהלך בקרב מחניך, ולהדגיש את כל הנקודות, אז כל בן תורה רוצה, ומרגיש, זה הפרנסה שלו, זה מה שהוא רוצה, וברור שהוא מותר לו, לקחת סיכונים סבירים, נורמליים, לצורך המטרה הנעלה הזו, אדם שכל כולו, כלל ישראל, ואדם שמבין את הערך, שהמציאות שלו, הפרטית, מתגמדת, לעומת המחויבויות שיש לו לציבור, אז הוא מסתכל על הדברים אחרת ופשוט לו, שהוא רוצה להיות שם, וזה ההנהגה שהנהיגו, גדולי תורה מהציבור שלנו, ואנחנו מתגאים במילוי המשימה, השליחות הזאת. ודאי פה,
אני מבין שיש כמה ש... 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 אין להם בעיה להיות בסדרות, אבל קשה לנסוע מאשדוד או מבאר שבע, להעביר את המסר, וגם אני אשמח לדבר עם הורים כאן, שהמקום שכל אחד זה... זה במקום, ופה אין בסדרות עכשיו כל כך לחזק, אבל, אבל ודאי לא להחליש, לא להישאר בבית בשום, לא יעלה לדעת, ואני רוצה להסביר את זה, ולסיים בנקודה שדיברנו על זה בפורים הרבה פעמים, ורק נסיים בזה, כי מה חרש תחרישי בית הזאת? רווח, ואתה לא יעמוד לילדים במקום אחר, אתה חושב שעם ישראל צריך אותך? עם ישראל יודע להסתדר טוב מאוד, הסתדרה בכל המצבים. רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. פשוט. רק תדעו, את צריכה את עם ישראל, ואם את לא תזרי לעם ישראל, ואם את לא תמצאי ולא תמלאי את הייעוד, ולא תגדלי, ולא תעלי לאתגר העצום להיות, לעזור לעם ישראל כשעם ישראל צריך, אז את ובית אביך תובדו. תמיד יש לי בראש המקרה של בחור אחד, שזה אשמת הורים שלו, שהיה לו קשה, והוא לא בא לישיבה, ואז ההורים ממש רצו שיחזור, כי הוא בבית לא עשה כלום, וממש הסתבך, ואז הוא פחד, ואז הוא התגייס, כלומר הוא הפסיד הרבה, את עובד טוב, זה הפסד כולו שלך, עם ישראל מסתדר טוב מאוד בלעדיך, אנחנו, זה מה שאמר משה רבנו, אני צריך את עם ישראל, מה אתה חושב? אשכה לגוי גדול, יובד משה ואלף כמו, אין לי מציאות בלי עם ישראל, אני אפס ואני כלום ואני לא מוצא את עצמי, אין קדושה לתורה, כל התורה מתגמדת, התורה גם באה מתוכנו, בתורה דילאו, ותורה בעל פה שיכולה לבוא ולהגיד, כה אמר השם אלוקי ישראל, היא התורה החיי עולם שנטע בתוכנו וזאת השם.